כן, אנחנו נמצאים כאן עם תומר גלאם, ראש עיריית אשקלון, כאן בזירה, בבית שנפגע. אנחנו נצטרף לדבריו. הוא מסביר על הנזק העצום שנגרם פה. בואו נשמע את הדברים. אותו ממ"ד, כמו שיש את המקלט, הוא לא בגדר של סביר. אז אי אפשר לפנות את התושבים מאותם בניינים שהם ללא למעליות בזמן כזה קצר ולהיכנס למרחב המוגן. חבר'ה, אנחנו נמצאים במציאות שהיא שונה לחלוטין ממה שהיה בשנה שעברה. ההיקפים של השיגורים הם גדולים מאוד. כיפת ברזל אכן נתנה מענה של 80% ו-90%, ולמרות הכל היו נפילות פה בחמישה מוקדים, פגיעות ישירות. ואם אנחנו צריכים להבין מבחינתנו, להעביר את המסר לתושבים. קודם כל התברכנו בתושבים מדהימים פה בעיר אשקלון, שלצערים חיים את המציאות הזאת לא יום ולא יומיים. במשפט אחד, אדוני ראש העיר, מה המסר שלך אליהם ביום כזה שבו אחת התושבות אמרה לנו, אשקלון הופכת להיות שדרות? תראה, היום כל מדינת ישראל מאוימת. נכון שהשנה בלילה האחרון ספגנו מהלומה לא קלה. מה שיש לי להעביר מסר באמת, מה שיש לי להעביר מסר לראש הממשלה ולקבינט הביטחוני שמתכנס בשעה הקרובה, שהצד השני יקבל מהלומה, שיבינו שאנחנו לא צריכים להתמגן. הם צריכים להתמגן ואנחנו צריכים לחיות בסביבה הרבה יותר נעימה. וצריך לשנות את המציאות. ראש העיר, אתה רואה מה צה"ל תוקף, את המטרות של צה"ל תוקף. האם אתה שבע רצון מזה? האם אתה מרגיש שזה יכול להחזיר את ההרתעה? תראו חברים, אנחנו צריכים לסמוך על כוחות הביטחון. אני מאמין שבשעות הקרובות התקיפות יהיו הרבה יותר מסיביות והרבה אינטנסיביות בכדי שיוכלו לעצור את המצב שאנחנו נמצאים פה. בואו ניתן לכוחות הביטחון לעשות את העבודה שלהם. מה שהכי חשוב, יותר מהכל, זה שהתושבים ימשיכו להישמע להוראות, ובמקרה ויש אירועים, להיות בפחות התקהלויות. זה מה שיכול לפתור את הבעיה בצורה מהותית. אנחנו ראינו בשני פגיעות האחרונות בלילה אתמול, שכל אלה שנשמעו להוראות פיקוד העורף, אכן זה מציל חיים. גם במקומות שלא היו ממ"דים, ואכן שכבו על הרצפה ולא היו חשופים, זה אכן ממזער את הנזקים. וכמו שאתם רואים, כולם מדברים על מיגון, אז אם הם מדברים כבר על מיגון, נכון שבכל מדינה נורמטיבית יש פה עיר שהיא מתפתחת עם 152,000 תושבים, עם הסכם גג של בנייה של עוד 30,000 יחידות דיור, ולכן צריך לעשות חשיבה לפני שמתקדמים עם הכל, איך אנחנו קודם כל מטפלים בשכונות הוותיקות והמוחלשות, בכדי שזה יוכל לבוא לידי ביטוי בצורה ניכרת, ויפתור את הבעיה לא רק של המצבים שאנחנו נמצאים פה מבחינה ביטחונית, אלא גם מבחינת רעידות אדמה. צריך לקדם פה פרויקטים של פינוי-בינוי, וברגע שיהיה התכנות כלכלית והממשלה תחזירים את התקציבים המתאימים, אנחנו נראה פה פתרון מהותי לנושא המיגון בעיר אשקלון.